כל אנחנו הופענו אתמול כמינואי ג'אז קוורטט, היה אדיר, והיום יש את אלון פרבר, יש את סנדיה, יש פה הפתעות מוטיוק, אני מנהל בית ספר רימון בעכו, ויש לנו את הכבוד שהסטודנטים שלנו ינגנו פה בבמה המקסימה פה בחוץ. לא היה ג'אז בסביבה שלי, אמרתי אלוהים ישמור, מה אני עושה? אני מתה על ג'אז. התחלתי לשגע את כל העולם ואשתו עד שפגשתי אותה ותרמתי לה כסף, אז זה התחיל.